שלום, שוב איתכם לקראת שבת. הפעם אנחנו פותחים את ספר ויקרא בפרשת השבוע, עמוק בתוך ספר דברים בפרקי 9-2-9, והפעם איתנו חבר הכנסת נחמן שי. שלום, ברוך הבא. אתה יודע, ספר ויקרא מוחק את החיוך של רוב לומדי התנ"ך, כי הוא אומר, אוף, אנחנו הולכים ליפול עכשיו אל הקורבנות, נכון. העולות והמנחות, ותשים את האצבע פה, ואת הרגל לשם, וזה נשמע כמו איזה ספר טכני לאיזה פולחן שנראה לנו מרחק שנות אור. זה נראה כמו פקל, אנחנו קוראים בצהל. זאת אומרת, למה החשיבות של הפקל? פקודות קבע, זה גם אם הנביאים מתחלפים, הפקל נשאר. הפקל נשאר, זאת אומרת, זה מה שיפה. אגב, במקרים רבים התנ"ך עומד פקל. אנשים מתחלפים, העם מתחלף, בא והולך, נשאר התנ"ך, נשאר העמוד המוצק הזה, והנחיות שבו. אם מחר יחליטו, אני מקווה שלא, כי יש דיון גדול, להקים מחדש את המקדש ולחדש את התהליך הזה, אז יודעים איך לעשות את זה. אז עכשיו, אתה יודע, אני אגיד לך משהו. הרי אנחנו מכירים בני אדם ומכירים מוטיבציות, והרעיון של פקל זה באמת סדר פעולות שיעבוד על האוטומט, שלא תצטרך להשקיע יותר מדי חשיבה. לא, גם שלא תוכל לחרוג. כן. זה לא בנוי על אלתורים. אלה הדברים שצריך לעשות. ואני רוצה לנסות להוביל אותנו בשיחה, אתה יודע, יש לנו פה כרגע בית מדרש קטן, כן. לייצר את זה למחשבה לא על באמת החומרים עצמם, על האינסטרומנטים, אלא על הרעיונות שהולידו את הדבר הזה. כלומר, מה המוטיבציה? כי אם יש פקל, אתה אומר שיהיה נורמה, שלא יהיה חריגה. נכון. אתה צריך לשאול למה, נכון? למה יש פקל כיסים כזה, ולמה יש פקל... אני אגיד לך למה. אני חושב שזה דרך לשמור על העם. תראה, אני שואל את עצמי הרבה פעמים, איך העם היהודי שרד מכל העמים? אנחנו אומרים, עם סגולה, אבל באמת 5,000 שנות היסטוריה, והעם היחיד שנחלץ ועבר את כל התופעות שהאנושות עברה לאורך התקופה הזאת, ואת כל הכיבושים והכל, הוא העם היהודי. אז אני חושב שבין היתר, זה בזכות ההיצמדות שלו לעקרונות האלה. אני יודע שעכשיו החברים שלי יתלו אותי, כי יגידו איפה הגמישות ואיפה ההבנה, אני מוכן לדבר עליהם. אבל בסוף זה שיש סט, מערכת מוצקה של עקרונות, של ערכים, של דרכי התנהגות, זה עזר לדעתי לשמר את העם. אז קודם כל זה מקסים, בגלל שאתה יודע שבימים שכבר לא היה את הפולחן הזה, אחרי חורבן המקדש, באו והמציאו בעצם את המנגנון שנקרא התפילה הקבועה. נכון, נכון. שאומרת, נשלמה פרים שפתנו. כן. זאת אומרת, בוא נייצר, וגם שם הפקל עובד. כן. זאת אומרת, וכל כך הרבה פעמים אתה שומע ביקורת, אולי תשחררו, אולי תנו תפילה ספונטנית, תביא את הלב שלך, ובאים ואומרים לך, תשמע, הפקל עובד. כן. אתה צריך שיהיה, את זה אומרים בשחרית, את זה אומרים במנחה. אבל כאן אני רוצה בכל זאת לומר לך משהו. אני נחשפתי באופן טבעי גם לדרכים אחרות, נגיד הדרך הרפורמית, לאו דווקא הדרך האורתודוקסית. הדרך האורתודוקסית היא מאוד מאוד קפדנית. כן. הדרך הרפורמית היא יותר פתוחה. אבי זיכרונו לברכה, אליעזר, היה חבר בקהילה הרפורמית. איפה? במרכז ירושלים, אצל הרבה עדה, כן. זווידוב. ושם הוא גם היה גזבר, והוא מילא תפקידים בקהילה, מאוד מאוד אהבו אותו, והיה מקפיד כל שבת. וגם אני חושב שאני, אם אני עוד זוכר, עליתי לתורה. בית כנסת שאני הולך אליו מדי זה, הוא שם. אבל עכשיו אני הולך בימי שבת דווקא לבית כנסת אורתודוקסי, כן? במבשרת. כי הוא נוח לך. הוא קצת רחוק, אבל הוא בסדר. אני מרגיש נוח במחיצת האנשים, נגיד ככה. זה המרכיב העיקרי. הוא לא רפורמי, יש רפורמי גם במבשרת. אני הולך לאורתודוקסי ככה. יש לי קשר עם הרב שם, עם יוסי שריד, ועשיתי לרב. יוסי שריד ממרץ. כן, אותו הסיפור, יוסי שריד מרץ, שתמיד מתבלבלים. אז אני, זה נקרא קהילת מרץ. אז אני בא אליו, אני שמח להיות שם, ושומרים עליי, הם לא נותנים לי ללכת לשום מקום, בצורה מאוד קפדנית. לא, אז אני אומר, אני ראיתי גם את הנוסח הרפורמי. היום במקום שאני נמצא בו בחיי, וזה לא מפחית מהחשיבות שאמרתי קודם של שמירה על המערכת כדי שלא תתפורק, אני גם מכבד מאוד את הרפורמים, את הקונסרבטיבים. נכון שהם עושים את זה אחרת, את התפילה. את הפקל, אבל אתה יודע... אבל עדיין המסגרת הכללית, האוהל נשמר. בני, האוהל הוא עדיין אותו אוהל. אני חושב אפילו לא רק שהאוהל אותו אוהל, אלא אני פותח סידור תפילה רפורמי, אז אתה תסתכל על תפילת העמידה.
כן. המתכונת נכון. של שלוש ברכות שפותחות ושלוש שסוגרות וברכות נכון. האמצע. כלומר, הפקל הוא מאוד מוקפד. נכון. יש לו... באמצע תוספות יש שאתה אומר, שבע. עושה שלום במרומיו, הוא עושה שלום עלינו ועל כל העולם כולו. נכון. ויש גם בסדר. יחס לאישה ולא רק לאישה. יש המון גיוונים בסדר. כאלה. אבל אני חושב שהשדרה של הסידור, כן, כן, במובן ברור, הזה, היא מאוד קפדנית. יש גברים ונשים, ויש שירת נכון. נשים, וכל הדברים האלה. עדיין, בעיניי, אני מקבל את זה כיהדות, מה גם שאני רואה מסביב את התהומות הגדולים שנפערים לפני העם היהודי, ואני שואל את עצמי, כמה יהודים חלילה עלולים ליפול לתהום הזה, כלומר, להתרחק מהיהדות, אני רוצה לשמור אותם עדיין ביחד איתנו, כי יש כל כך מעט יהודים בעולם. ומה שאתה אומר בנושא הזה של יצירת הרוטינה, יצירת הפקל, יצירת ה... אתה אומר, זה בסוף השדרה, זה מייצר בסוף את ה... אני חוזר איתך אל ספר ויקרא, אל פרשת ויקרא, ואתה יודע, אני אגיד ככה רק לצופים שלנו, זה מתחיל באיזשהו ביטוי שאומר, אדם כי יקריב מכם קורבן, ואז יש לנו עולה, בקר, צאן, כל מיני כאלה, נכון? ואתה שואל את השאלה רגע, נכון? אם יש פקל, אתה שואל למה? מה המוטיבציה? מה, למה, למה, על מה מדברים? מה הנושא? מה המניע? מה הדרייב של הסיפור? ואתה אומר, אדם כי יקריב. ואני מסתכל רק על הביטוי הזה, רק על השלוש המילים האלה, אני לא נכנס לא לפולחן ולא לזבחים, ורק למילים, אדם כי יקריב. יקריב. אדם יקריב. ופתאום האוזן שלי שומעת את האתוס של ההקרבה. פתאום אני מקריב, אדם יקריב, אתה אומר, מה המוטיבציה שלי? אז אני משער שהאדם של פרשת ויקרא, הוא אומר, תשמע, אני רוצה לסדר את עצמי, יש לי אלוהים שהוא הביטוי לקרבה שלי עם עצמי, ואני מרגיש רחוק. אתה משחק עם המילים להקריב וקרבה. כן, כן, כן. אני חושב שיש פה משהו של להתקרב אל, ואני עושה תנועה. אתה יודע, פעם הייתה לי קבוצה שלמדו איתי ויקרא. אתה עושה תנועה, אתה מניע. בעצם אתה מניע מזון, אתה מניע בעלי חיים. ועכשיו, אבל אני מניע את הנפש. כן, מניע את הנפש. אני מניע את הנפש, ואני אומר, הייתה לי קבוצת לימוד, והייתה שם אישה מורה למחול. כן. והיא בסוף הלימוד כתבה ריקוד, ממש כירוגרפיה לספר ויקרא. שזה די מדהים. כן. בלי דם ובלי בהמות ובלי... רק עם תנועה. היא טוענת טענה נורא יפה בספר ויקרא, שאתה יוצר תנועה של קרבה ומרחק, אדם כי יקריב, לפעמים אתה הרי בורח. נכון, אתה אומר, אתה מבועת, אז אתה עושה תנועת נסיגה. היא אומרת, כל התנועה היא תנועת של רצו ושוב. ועכשיו, אתה יודע, נחמן, אני ריקוד. ככה... אבל בתור... אין פה ריקוד, אגב. יש בפולחן. פה, היא עשתה ריקוד. כן, אבל פה בפולחן אגב, יש תנועה. אומר, מה היו הצלילים של... ומה היו התנועות? זה מעניין. אז זה נורא מעניין. יש לנו בספר דברי הימים מתארים לנו את הלוויים שעושים את כל השירה. נכון, ופה כל... לא. פה לא. נכון. פה יש מאוד מוחזק, פה כן. זה כאילו שלדי מאוד. כן. יש פה, חסר פה את המוזיקה, חסר... כן. יש פה אולי מאוד... זה פתוח לאלתור קצת. נכון, שפתאום, מה התפאורה מסביב? כן. ועכשיו סתם אני אסתכל ושואל אותך, אדם כי יקריב. כן. אנחנו חברה מאוד, גם אינסטרומנטלית מאוד, אבל גם אינדיבידואלית מאוד. וכל המושג של להתקרב, או להקריב, או לייצר תנועה אל האחר, אל המושא, הוא טעון באיזה מטענים נורא גדולים. נגיד את זה בשפה של האם יש משהו שכדאי להתמסר למענו, אני לא אגיד למות למענו, אבל כשאתה רואה חברה... הקרבה היחידה שאני רואה זה של המכונית מאחוריי, שמתקרבת אליי קרבה מסוכנת, כי כל כך צפוף על הכביש. והחברה הישראלית נעשתה קרובה בגלל שזאת הולכת להיות המדינה הצפופה ביותר בעולם. Okay. אין ברירה לאנשים, הם חייבים להתקרב לאחרים. ברור, זה נתני, זה פילוסופיה, למה מתקרבים? Okay. כל כך מתקרבים פה, אתה מבקש רגע אחד מני. להיות עם עצמך, אין לך כבר איפה, אוטוטו, okay. כי כל המרחבים זה דביק מדי. חסומים. כן, מאוד קרוב. זה כן, יחייב אותנו. אתה חושב שאנחנו חברה דביקה מדי? מרצון. כי יש שיגידו בדיוק כפוך. מרצון, מרצון. תראה, יש לי בני משפחה, נגיד, שחיים כרגע בארצות הברית. גם אתה חיית בארצות הברית. אתה יודע כמוני ששם כל אחד שומר על ביתו מקף מבצרו, כן. הסביבה שלו, הוא לא נותן לאף אחד ואף אחת להיכנס. החברה, אנשים, הבסיס האינדיבידואלי הוא שם המשחק. אנחנו,
הרבה יותר חברתיים וחברותיים. אנחנו מחפשים קרבה, אנחנו אוהבים קרבה, אנחנו יוצרים קרבה, אנחנו משתפים. לפעמים זה, אפילו, כמו שאמרת, דביק ומפריע, אבל בסוף אני רואה בזה יתרון גדול של יצירת הסולידריות החברתית. ואני אמשיך לשאל על אדם כי יקריב, אתה רואה גם יציאה מעני אל אנחנו? הרי יגידו לנו נכון שהתנועה היא הפוכה. רק ברגעי משבר. רק משבר. החברה הישראלית השתנתה, אני יכול להעיד, כי אני כמעט גילי טיפה יותר גדול מגילה של המדינה, אז אני גדלתי איתה. אני זוכר את הימים באמת שאדם כי הקריב, אנשים היו מקריבים, לא רק את עצמם. אתוס ההקרבה. כן, הקרבה גם במובן הכללי, כלומר שאתה מקריב את הקריירה שלך לטובת הקיבוץ, אתה מקריב את העתיד שלך לטובת הצבא, אתה מוותר כדי שיהיה... משפחה. נכון, משפחה, שכולם יהיו ביחד. אני חושב שהאלמנט הזה הצטמצם מאוד, החברה נעשתה הרבה יותר גשמית, הרבה יותר מטריאליסטית, קפיטליסטית. השינויים האלה התחוללו, אבל זה להוציא את, מהכלל את ימי המשבר, את ימי כמובן מלחמה או טרור, שבהם אתה רואה מיד את ההתקבצות הזאת ביחד, סביב המוקד המשותף, הדגל, האמריקאים קוראים לזה rally around the flag, אז גם לנו יש את הדגלים שלנו, אולי זה יהיה, אולי גם המשכן הוא סוג של דגל מסוים. נורא מעניין. בית הכנסת, כן, בהחלט. אתה יודע ש... אנשים הולכים להתפלל. היה יום המשפחה, שפעם בעבר קראו לו יום האם. כן, הרחיבו. אז תת אלוף טולדנו, שמפקד אוגדת עזה. היום הוא מזכירו הצבאי של ראש הממשלה. היה, נכון, סליחה. הוא עבר משם. כן. והוא הוציא מכתב לכל קציני האוגדה. כל קציני האוגדה, כן. כתב שאומר, אתם חייבים את כל הזמן שיש לכם, אין לכם זמן, אבל הזמן כן. שיש לכם, לשכם. להכניש לבית. מעניין. הוא כותב להם, בשם אשתו הוא כותב להם, הוא אומר, הציפיות הוא שכשאתה יכול, תהיה בבית. כשאתה צריך, תהיה בצבא. עכשיו, זה נורא עדין, כי האתוס, אתה יודע, לובשי המתח האדמים... הם מקריבים, אנשי הצבא מקריבים הרבה מחיי המשפחה שלהם, מחינוך הילדים... מהקשר, מהזוגיות אפילו, כן. לטובת הצבא, עדיין, גם ב-2019. אז עכשיו אתה יודע, ברוח הקרבה הזאת, והאדם כי הקריב של ויקרא, אני משחרר אותך מספר ויקרא, כי אתה מכיר... כן, שוחררת. עם ההוראות, נפקל. כן, ואנחנו עוברים, אתה יודע, למיזם שאני כבר למעלה מארבע שנים מטייל בו, 929. כן, כן. אתה מכיר אותו. עליו, כן. ואנחנו, בקצב של הפרק היומי, הגענו לאמצע ספר דברים. אוקיי. ושם אני רוצה, ממש ברוח השיחה הקודמת שלנו, של פרשת שבוע, ללכת אל הפרק שמדבר על היוצאים למלחמה, ואלה שמשחררים אותם. כן. זה פרק כף בספר, כן. בספר דברים. אני רואה אותו. וכי תצא למלחמה, יש שם איזה כהן שעומד ומדבר אל העם, כן. והוא מחזק אותם על ירח לבבכם, ואז פתאום באה איזה קבוצת שוטרים, והם עושים עיון, והם אומרים ככה, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ישוב לביתו. פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. איש נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב. מי שארס אישה ולא לקחה, ישוב לביתו. ואז האחרון שבחבורה, הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב. אחד הנושאים, וזה ממש ככה, בהמשך לשיחה הקודמת של ההקרבה, וההתמסרות והקולקטיביות, ואנחנו ולא אני. הנושא הזה של שוויון בנטל, של נשיאה בעול, של יציאה מהאני אל האנחנו, זה נושא כל כך נפיץ בחברה הישראלית. תכניס אותנו לשם. אני קודם כל מסכים איתך שהשוויון בנטל הוא ערך. הוא לא דבר טכני, הוא ערך של חברה שרוצה לחלוק בתוך עצמה גם את החובות וגם את הזכויות. אנחנו טובים מאוד בלתבוע זכויות, לפעמים שמגיעות לנו, לפעמים גם לא, אבל אנחנו הרבה פחות טובים בשמירת החובות שלנו. גם החובות כלפי החברה, האחר, וגם החובות הכלליות שלנו כאזרחים. הרבה פחות טובים בזה. לכן אני חושב שעניין השוויון בנטל והשירות הצבאי הוא ערכי. הוא לא רק דבר טכני,
ולמרות שיש היגיון מסוים בלהחזיק צבא מקצועי, כי היום הטכנולוגיה כל כך מתקדמת, שעד שאתה מכשיר את החיילים שלך להיות מוכנים להפעיל את מערכות הנשק, כשירותם הצבאי מסתיים, נכון. אתה מפסיד אותם. אני כבר הייתי, היינו לאחרונה בטיוואן, והנשיאה הסבירה לנו שהם מבטלים את צבא החובה, ואומרים לצבא הקבע כולו. מלכתחילה. כן, בגלל הנושא הטכנולוגי. של הכשרה. הרובוטים, המלטים, אתה צריך אנשים שהם מיומנים. מצוינים. אין לחימה, הלחימה הפיזית מצטמצמת. החירניקים הופכים להיות כלי שימוש. מטיסי מלטים. כן. נשאר עוד נתח, אי אפשר להגיד שלא. לכן, אני חושב אני זוכר ששופט בית המשפט העליון לשעבר, יוקים רובינשטיין, הזכיר את הפרשה הזאת שהוא דן בשוויון בנטל. הוא אמר, השוויון בנטל מוטל על כולם. יש חריגים מאוד אנושיים, מאוד אנושיים הסייגים האלה, אבל על כולם מוטלת החובה. אני חושב ששירות צבאי, או שירות אזרחי, או שירות לאומי, אני רוצה לראות גם את הערבים משתתפים בו, אני רוצה לראות גם את הנשים משתתפות בו, יש 50% מהנשים שלא משרתות, כולם צריכים לשאת בנטל. והנטל הזה הוא לא משהו שנטל, אנחנו נשמע ממנו משהו רע. לא, זה נטל של לקיים חברה שוויונית. אז אתה יודע, אני שמעתי הרבה פעמים את הקמפיין הזה, שהוא בעיניי כמעט הכרחי שוויון בנטל, כן. וביני לביני לא אהבתי את הביטוי נטל, כן. כי בתנך מופיע הביטוי נטל בתור נטל החול. זאת אומרת, שאתה סוחב מסע נורא נורא כבד שלא יפה. בא לך עליו. כן, נכון. בעצם היית רוצה להוריד את הנטל. ואני אומר, יש משהו, אני אומר את זה גם אולי לזכר אבא שלי, והזיכרונות של כל הדורות שהיו לפנינו. אני הכרתי את אביך מצוין. אני אומר, לקחתי את אבא כל פעם שילד היה מסיים קורס קצינים, תמיד לשבת ככה על הדרגות. אתה צריך להגיד שמי שיצא ממחנות, אבל לא כל המאזינים והצופים יודעים מי היה אבא, הם צריכים לדעת. שהוא שריד כן, שהוא לא זכה להחזיק נשק. הוא היה במחנות ההשמדה והציל את אחיו. הוא לא זכה להחזיק נשק. הוא לא זכה? הוא זכה להיות איש משרד הביטחון. נכון, הוא היה דובר משרד הביטחון. אבל בזמן ימי השואה, כשהוא עמד עם פסים של עבד, לא היה לו מה להגן על עצמו. אבל הוא שמר על אחיו. אני אומר, הוא שמר כמו באמת גיבור. אבל אני אומר, שוויון באחריות. במקום שוויון בנטל, שוויון בבית. אוקיי, יפה. אני אומר, יש משהו, כשאתה אומר נטל, זה לא בא לך על זה. אתה אומר, זה הבית שלנו. זה הבית, יש מישהו שלא עוזר בבית. איזה דבר זה? זה אלה תוכן הנאומים שאני נסעתי פה במליאה בשנים, בשנות חברותי בכנסת, השנים רבות, 10. דיברתי על החרדים ואליהם, וגם אל הערבים. ואמרתי, אתם, זה לא, זה להיות שותפים. זה לא משהו שאתם צריכים לברוח ממנו, כי מנטל בורחים נכון, הרבה אבל... אנשים, אלא להיות שותפים, אתם רוצים להיות שותפים לחברה שלנו, אתם צריכים גם למלא את המשימה. צריך לומר שהאתוס החרדי, שאני זוכר אותו מנערותי, מאוד רציני, מאוד אמיתי, מאוד עמוק בתודעה, בנרטיב הפנימי של היהדות החרדית, שהנטל שהם נושאים בו, או האחריות שהם נושאים בה, זה לשמור כל הזמן יומם ולילה על מבצרי לימוד התורה. אני מקבל. זה האתוס, וזה הם חיילים בחלק הזה. אני מכיר את זה, כן. אני מקבל את זה. ואז השאלה היא לא האם, אלא כמה. לכמויות, אלא נכון. אלא כמה. נכון. כמה? האם כולם צריכים... איזה גודל היחידה הזאת צריכה להיות? אני עוד זוכר, אני הייתי במלחמת השחרור ילד קטן, בן שנה, אבל... אני לא יכול לזכור את זה, אבל אני יודע שבמלחמת השחרור קמו גם חרדים, נכון. ואחזו בנשק והגענו על ירושלים, כי הם הבינו שחיים... אז באמת, אני חושב שברגע שהכמויות תהיינה סבירות, כולם רוצים שתהיה איזושהי תחנת אנרגיה כזאת, של יומם ולילה לא ישבוטו. אלה 400 התלמידים שהבטיח בן גוריון, כן. שהם גדלו ל-40,000. כן, אז אני אומר המספרים, בסוף זה שם, אבל עכשיו יש לנו עוד חלקיק קטן של תוכנית, בסדר? ויש לנו מנהג פה בתוכנית, לכל האורחים. אנחנו פושטים את בגדי השרד, כאילו אתה עכשיו לא תהיה חבר כנסת. משהו מאוד קז'ואל, כן. קז'ואל, כן. ואנחנו נכנסים, כאילו שהתוכנית היא לקראת שבת, אנחנו רוצים להיכנס אל השבת, אבל אל השבת שלך. זאת אומרת, לא דקלרציה של חוק השבת, ומקומות עסק בשבת, וחקיקת שבת. תניח את זה לימי החול. אבל נורא מעניין, אנחנו עושים פה פסיפס של כל האורחים, ולכל אחד יש את השבת שלו. המעבר מיום שישי אל השבת, נר, יש או אין, קידוש, יש או אין, כן. טלפון סלולר, פתוח או סגור,
הנה שאלות קשות, נכון? יאללה, תכניס אותנו קצת לשבת. הנרות אשתי רבקה אכן מדליקה בכל שבת. אנחנו, רוב השבתות לא עוברות עלינו לצערי בארוחת משפחה. פעם, כשהוריי זיכרונם לברכה עוד היו איתנו, אז היינו נפגשים כולנו לארוחת ערב, ואפילו בימי, אפילו בצהריים בשבת, עם המצ'ונט והכל. אבל זה התפורר, כי ככל שאתה מקים משפחה לעצמך, אז כל אחד כבר זה. וילדיי, חלקם בתל אביב, אחד בניו יורק עכשיו, אז קשה לכנס אותם. אנחנו משתדלים לפגוש אותם במהלך השבת, אבל גם זה כבר, גם לכל אחד יש חיים מורכבים. ואני הולך בימי שבת לבית כנסת, אמרתי כבר קודם. בבוקר, בערב. בבוקר, בבוקר. כן. אז זו התפילה אז שלי. אז שנייה, בוא, אני בסקרנות, אתה כן, יודע, אני שואל, נכנסה שבת. כן. אתה איש ציבור שהטלפון שלך משגע אותך יומם ולילה. כן, אבל אני עכשיו, הוא פתוח. הוא הפתוח, אבל, אני שואל, יש לך עוזרים פרלמנטריים, יש לך כן. צוות. השבת היא, יש איזה קודים של התנהגות בשבת ביניכם? כן, אני משתדל כמה שפחות להפעיל אותם, אבל לפעמים אני, מאחר שזה, צריך להביד את האמת, למרות שזה לא בית משפט, אני לפעמים גם מתקשר איתם במהלך השבת. אם נניח במהלך השבת עלה נושא שהוא בעל חשיבות בעיניי, כן. אז אני... אז יש התייעצות במהלך. אז בדרך כלל אני, במוצאי שבת, אני מציע שאולי אני אופיע באיזה תוכנית רדיו, כן. טלוויזיה, אולי נוציא הודעה, אולי נעלה את זה כהצעה לסדר או דיון מהיר, זה התרגולת שלנו מדי שבת. במוצאי שבת, לא במהלך שבת. אז אתה אומר, יש בשבת עבודה בעצימות נמוכה, אבל יש עבודה. כן, ברור, זה הדוקטורט שלי על עצימות נמוכה. אבל אני לא יכול להגיד לך שאני, יחד עם זה שאני הולך לבית הכנסת, אני עדיין עם עיניים פקוחות, זה חלק מהערנות הכללית שלי. את זה אני לא יכול... יכול להיות שאם אני לא אהיה בכנסת, וזו אפשרות די סבירה, אז אני אשנה גם את מנהגי חיי, ואני אהיה פחות באמת... דרוך. פחות ערני, כן. אבל היום, בתוך המציאות הפוליטית, אז גם לצערי, בימי שבת, זה אני פעיל. ויש משהו מהדברים שאתה אומר, זה לשבת, כאילו בהרגלים שלך. ספרים יותר לקרוא. שזה שמור לשבת. כן, ספרים יותר לקרוא. שיותר, אין ספק, קצב החיים הוא הרבה יותר איטי ויותר נינוח. חברים, נפגשים עם חברים, נפגש עם אחותי שמתגוררת לידינו, אז זה הקטע המשפחתי. אתה יכול לדמיין? אני קורא, תראה, אני קורא את כל אלוני השבת. אני כנראה... באמת? כן, אני המומחה הכי גדול לאלוני השבת. אני מפתיע את כל חברי הכנסת. אבל זו עבודה אצלך. נכון, אבל אני מפתיע אותם, כי אני קורא גם את מדורי הרכילות, ואז אני יודע איפה הם היו, ולמי נולד מה, ועוקב. יש שם תרבות שלמה באלונים האלה. אז אני, דרך האלונים, אני גם מבין מה... אתה יכול לדמיין, עכשיו אני חוזר, אתה יודע, דיברנו על הקולקטיב, אנחנו ככה לקראת לסגור את הדבר. לתאר את החברה היהודית נטולת שבת. מה שנקרא 7-24... לא, זה לא חנויות, יכול... זה לא חנויות חנות נוחות. אתה יכול חברה נטולת שבת. לא, קודם כל, שבת היא חיונית, אתה יכול להסגל להם באופן דתי, יכול, קודם כל להסגל להם מבחינה חברתית, סוציאלית. השבת היא יום מנוחה. אדם לא יכול לעבוד שבעה ימים. זאת אומרת, טכנית הוא יכול, כן. אבל... אבל אז היה אפשר להסב את שבת לראשון. לא, אני שואל דווקא לא, שבת היא שבת, אני מבין אותה, אני מבין את הערך שלה, אבל בכל התנך, מהמילה הראשונה כמעט ועד האחרונה, כן. מספר בראשית, כן. שבת מופיעה כיום שבו הכל שבת במלאכתו. כן, כן. ואחר כך, אז אני מבין שזה לב, שלב היהדות הוא סביב השבת, ואני מכבד את זה, אמרתי, מכבד את זה מאוד. לא הייתי רואה את היהדות בלי השבת, זאת אומרת, זה חוזר וגם השבת שחוזר עלינו, שמענו על השבת וכל הדברים הטובים. זה מעניין, כי אנחנו סוגרים עכשיו את התוכנית, אבל אני חוזר אל הפקל שאיתו אתה פתחת, את ויקרא. זאת אומרת, גם שבת באיזשהו אופן, זה פקל. עכשיו, כמה אני מגמיש אותה, כמה אני מעצב אותה לפי רצוני, אבל יש פקל. כשאנחנו בחוץ לארץ, חברי כנסת, אני תמיד מקפיד ללכת לקהילה היהודית בשבת, בשישי בערב, ואני רואה... איך אותו יום שכל העם היהודי במקומותיו באינסוף תפוצות עובר את השבת ביחד וקורא את אותה תורה ואומר את אותם דברי תפילה, ואז אני מבין את הקשר את היהודי הנטוורקינג. הזה. את הקשר היהודי הזה, כן. נחמן שי, תודה שהיית תודה איתנו. לך, תודה לכם, הצופים בבית, שתהיה לנו כל אחד ממקומו את השבת שלו, את השלט של השבת ואת התוכן של השבת. שבת שלום.